כל בוגר שנה שנייה של מכון עמיאל, לפני 24 שנים, לפני שיצאנו לשליחות של שנתיים בדרום אפריקה, שנמשך 15 שנה, וזכינו גם לארח את הרב אליהו, את הרב ברנדר, והרבה אנשים, הרב יחיאל, אז באמת כבוד גדול לי באופן אישי, בתור בוגר עמיאל, וגם במקום שנמצא במזרח העולמי, להיות שותף למפעל האדיר, של אורט הרסטון בכלל, וכמובן של המכון עמיאל בפרט, וכל כך הרבה מהאנשים של המזרחי בני עקיבא נמצאים פה, וישר כוח לרב ברנדר, ראש המוסדות וראש הישיבה, לרב בירנבוים, ראש מכון עמיאל, וכל הצוות הנפלא והמדהים של אורט הרסטון ושל מכון עמיאל, ושותפיי במזרחי, הרב יחיאל וסרמן, נשיא עמית שלנו, רועי אביקסיס, ראש המערכת לשירותים רוחניים, הרב צבי אילון, מזכ"ל בני עקיבא, דיינים, אבות ביתים, רבנים ראשיים, תלמידי חכמים, רבנים ורבניות. באמת, דברים קצרים שהרבה מהדוברים נגעו בזה, מדיר שינה מעיני כל כך הרבה מאיתנו. לפני שנה, כמעט בדיוק לפני שנה, יש אירוע שלא שמעתם על זה, בגלל שזה אירוע שהיינו מזמינים את הרב ברנדר והרב אליהו ועוד. תכננו במזרחי העולמי לעשות אירוע של חגיגת 120 שנה למזרחי. ותכננו לעשות זה בכנסת, בזמן הממשלה הקודמת. אלא מה? ביטלנו את זה 10 ימים, זה אחרי של חודשים של תכנונים, 10 ימים לפני החגיגה, ולא שלחנו את ההזמנות. למה? התעקשנו. שאם אנחנו חוגגים 120 שנה להקמת תנועת המזרחי העולמי, שזה התנועה הציונית הדתית בתוך ההסתדרות הציונית, זה חייב להיות אירוע מאחד. חייב להיות שהמארחים בכנסת זה גם מהקואליציה וגם מהאופוזיציה. לא ניכנס לפרטים, לא הצלחנו. לא הצלחנו במקום של המרכז של הפוליטיקה הישראלית, אפילו אז, לפני שנה, להביא את כולם יחד כמארחים, שווה בשווה. אז אמרנו נבטל. ואני כמו הרבה מכם, אני בטוח כל כך מודאג ממה שקורה בארץ. זה כל כך מזכיר לי 30 שנה של הסכמי אוסלו. אני בין אלה שהייתי בהפגנות, הייתי בבית חולים, שקיבלתי מכות על הראש משוטרים, בלי שמות. ומאוד מזכיר לי היום, רק מהצד השני, דברים נוראים. ואני רוצה לומר, אני זוכה להעביר שיעור בתל אביב פעם בחודש. רוב האנשים זה עולים מדרום אפריקה. לפני 15 שנה התחלתי שיעור בדרום אפריקה בשם, זה היה Israel Forum. הייתי נותן מבט תורני רוחני על מה שקורה בארץ. זה כבר 15 שנה, הרבה מהאנשים עלו לארץ, ממשיכים את זה. ואחד האנשים שמשתתף הוא טייס אל על, שהחבר'ה הכירו על הקו של דרום אפריקה. הוא חלק מהקבוצה, אף פעם בשנתיים האחרונות לא הייתה בעיה, עד עכשיו, הוא עזב את הקבוצה, לא יכולנו לקיים שיח. לא יכולנו לקיים שיח. בסוף החזרתי אותו לקבוצה, קיימנו שיעור לפני שבוע, ולפני שאני התחלתי, אמרתי, חבר'ה, הייתי צריך להרגיע כל הרוחות מצד ימין ושמאל, שיהיה פה, לקיים שיח, דיאלוג, כפי שהרב ברנדר אומר. אני אמרתי, חבר'ה, בואו ננסה לקיים שיח, ולפני שהתחלתי הוא אמר, זה לא שיח, זה שיח, אני אגיד את זה באנגלית, בין אנשים שהם sane ו-insane. זה אין פה שני צדדים, אתם השתגעתם לגמרי. אי אפשר לקיים שיח. ומאז הסכמי אוסלו, קצת אולי מזמן ההתנתקות שהייתי בדרום אפריקה, אני לא זוכר תקופה כזאת שמאז הכרזת הרפורמה, הפילוגים, הנקודות הרגישות, המחלוקות, כל כך נחשפות בצורה שאי אפשר היה לתאר. אי אפשר היה לתאר את זה לפני חודשיים שהיינו במצב כזה. אחד הבנים שלי בצבא, יש לנו שני בנים בצבא, אחד מהם לפני איזה חודש וחצי שמע שיחה ממישהו שלא שמעתי עליו, אני חייב לומר, דיברתי אחר כך עם חברי רועי, הוא אמר שהוא מכיר אותו וגם קרא את הספר, קוראים לו נתנאל אלינסון. לא שמעתי עליו. הוא נתן שיחה, והבן שלי אמר, אבא זה היה מדהים, הרבה רעיונות שהוא דיבר עליהם, אתה מדבר עליהם, הוא שלח לי קישור, מיד קניתי את הספר וקראתי אותו, לא יכולתי to put it down,
ואומר פה דבר מדהים, ואני רוצה להציג את זה, מי שלא מכיר את זה, זה פשוט מדהים ומדהים. הוא אומר בתחילת הספר, שתראו פלא, גם בזמן הבית הראשון, זמן מלכות דוד, וגם בזמן מלכות החשמונאים, בשנה 73, בעץ השנות ה-70, המדינה קרסה. 33 שנים של דוד המלך בירושלים, 40 שנים של שלמה המלך, של שנת 73, רחבעם ירבעם, פילוג הממלכות. גם בזמן החשמונאים, שמעון החשמונאים הקים את מדינת החשמונאים, אחר כך יוחנן, ינאי ושלום ציון, בשנה 73, מחלוקת בין האחים אריסטובולוס והירקונוס, מביאים את הרומאים, זה ההתחלה של הסוף, מתחיל להיגמר. ולפני שנתיים הוא כתב את הספר, חבר'ה, אנחנו בשנה 73. מה שמדהים, יש לו שהוא תזה. הוא אומר, הדור הראשון נקראים דור המייסדים. מייסדים עומדים מול אויב, צריך לבנות, וככה הם עושים. דור השני, דור הבונים. בונים על הצלחות של המייסדים, מקימים את זה, מתחיל להיות מדינה, עולם הראשונה. ולא עלינו, הדור השלישי, הוא קורא לזה דור ההורסים. עכשיו טוב להם. כוחי ועוצם ידי, הכל טוב. לא מכירים את דור המייסדים, לא מכירים את הקשיים. ואז, בזמן הזה, יש יותר מדי זמן למחלוקות. דור שמגיע לנו, ודור שלא כל כך פשוט. העתיד של העם היהודי, המחשבות, קראנו זה הרב בירנבוים, הנושא שנתת לי, מחשבות על עתידו של העם היהודי, זה בידינו. אני ואישי, כשאנחנו לומדים על שנאת חינם, אני באמת, מה שחווים עכשיו היום בארץ, רגיש, נפיץ, גואש, כפי שהרב אמר, וזה בידינו. אני מסכים עם כל מה שקודמיי הדוברים ודוברות אמרו, כל כך צריך קולות מגשרים. זה היה תמיד המטרה של מזרחי, לגשר, לחבר, מדליקי הנרות, איך זה נקרא? מדליקי הפנסים, כן, פרויקט משותף שרועי דיבר עליו, מציאת חן בעיני אלוקים ובני אדם, וזה המשימה, זה באמת המשימה. כשדיברנו ב-120 שנה של מזרחי, עשינו אירוע מאוד מצומצם, ואמרנו שבעולם יש הרבה מאוד מפלגים. צריך מחברים. צריך אנשים מחברים. צריך אנשים שיודעים לחבר, שנותנים מקום לשני. וכל כך הרבה מההשקפה של הרב קוק, מי שמכיר את כתבי הרב קוק, כל כך הרבה תזות של הרב קוק על אורות התחייה, אורות ישראל, אורות בכלל, למצוא מקום לכל האידיאולוגיות של שלוש כוחות נמצאים במחננו, למצוא את הכוח לקודש, לאומה ולאדם, למצוא את המקום לכל האידאות, זה באמת באמת האתגר הגדול שאני מצטרף לכל מה שנאמר, מה שהרב ברנדר אמר, שלמצוא כמה שיותר מחברים שיכולים לעמוד על שלהם, אנשים עם עקרונות, אבל שיודעים גם כן לחבר. אני רוצה לסיים עם שתי נקודות קצרות לגבי דוד המלך, וזה אני מסיים. ראיתי ספר שבשם הרב סולובייצ'יק, ברכת יצחק של הרב גנק, היה תלמיד שלו, הוציא ספר, ושם יש רעיון מדהים על מה התפקיד של המלך. הוא מוכיח את זה, הרב סולובייצ'יק אומר את זה על בסיס הרמב״ם, שמה התפקיד של מלך ישראל בשונה ממלכי אומות העולם. התפקיד של מלכי אומות העולם זה לשלוט. התפקיד של מלך ישראל זה לאחד, הוא מדייק את זה מדברי הרמב״ם. לכן המלך ולא אף אחד אחר צריך להיות אחראי על הקהל. מי מקהיל את העם, מי קורא את הספר תורה, מי מאחר אותם מסביב לערכי התורה, זה המלך. תפקיד המנהיגות הפוליטית זה לא לשלוט, זה לאחד. ומי שלומד, אני מסיים עם זה, את ספר שמואל, ספר של דוד המלך, ספר של המנהיגות הפוליטית הישראלית, שעד כדי כך שגם המשיח הוא חייב להיות מזרעו של דוד המלך. מה הנקודה המרכזית של ספר שמואל במנהיגות של דוד המלך? זה איך הוא מתנהג כלפי האויבים הפוליטיים שלו.
אף אחד לא מבין את זה. כל חייו הוא נאבק נגד בני צוריה, שעומדים על כבוד של שבט יהודה. איך אתה מתנהג ככה? השאול רוצה להרוג אותך. כתוב בשולחן ערוך, אתה יכול להרוג אותו. אתה לא מכיר ספר בסיסי. הקבל לא הרוגך, השכם לא הורגו. לא, אני מקפיד על אויבים פוליטיים יהודים לא נוגעים. לגבי שאול, לגבי איש בושת, לגבי אבנר, המסע בן יתר, לגבי אבשלום, אי אפשר להבין את דוד המלך, בגלל שאצל דוד המלך התפקיד הוא לא לשלוט, התפקיד הוא לאחד. הוא בונה את ירושלים, הוא מביא את השבטים, הוא יודע את המרקם של החברה היהודית שנרקמת משבטים לעם, וזו משימה גדולה מאוד. אני חושב כל אחד ואחד, כל אחד ברבנות כמונו מבין שאולי התפקיד העיקרי של הרב זה לאחד, לאחד בין אנשים, בין איש לאשתו, בתוך משפחות, בתוך הקהילה. זה האומנות הזה כל הזמן לאחד, ושנזכה בעזרת השם להמשיך בדרך של אור תורסטון, של אור תורה שמאיר, מדליק פנסים, גם דרך שהמזרחי מתחבר לזה של לאחד, שנהיה כאלו שמחברים ומאחדים בעזרת השם. שלום. Thank you.